חינוך ולמידה הם חלק מתהליך אנושי מורכב ובלתי פוסק. מערכות חינוך ברחבי העולם עסוקות בשאלות באילו הקשרים מתרחשת למידה, כיצד נבנה ידע, איך מפיצים ידע. מופת הוא מכון מוביל למחקר, פיתוח ולמידה בהכשרת מורים בארץ ובעולם. הוצאת הספרים של מכון מופת מתמחה בנושאי חינוך והכשרת מורים. הספרים מיועדים לכל מי שנושאי החינוך קרובים לליבו. הם משלבים תיאוריה עם חוכמת המעשה, יוצרים קר נרחב לידע חדשני ומרתק, מסייעים לגבש תפיסות עולם ונותנים כלים מקצועיים. הספרים עוסקים במגוון נושאים ותחומים. עולם הילדות, אוכלוסיות מיוחדות, תרבות ורוח, מתודולוגיות מחקריות. הספרים יוצאים לאור במהדורות מודפסות, בגרסה דיגיטלית, והם זמינים בחנות המכון ובקטלוג המקוון. הוצאת הספרים של מכון מופת משמשת כתובת בעבור כל מי שרוצה להתעמק בעולם החינוך בכלל ובהכשרת המורים בפרט. ¶¶